שלום ותודה שחזרתם. היום נראה עוד כמה מאפיינים של שדה, ושוב נכיר כמה תכונות ומאפיינים שמשתמשים בהם כל הזמן, ועכשיו נראה שהם באמת נכונים. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם מה זה שדה, יש לנו שלשה, F, חיבור וכפל, קבוצה, חיבור וכפל, ומתקיימות 11 תכונות, שוב ניתן ל-11 התכונות לעלות בזמנן. וכמובן, אנחנו נשתמש בתכונות האלה ובדברים נוספים שכבר הוכחנו בשביל להוכיח תכונות ומאפיינים נוספים של שדה. אנחנו לא נוכיח פה את הכל. אנחנו נוכיח רק קצת. קודם נראה את התכונות. אז יש לנו שדה, זאת אומרת, כל 11 התכונות שהראינו קודם, יש לנו אותן בכיס. כל החמישה מאפיינים שראינו קודם, יש לנו בכיס. ועם זה יוצאים לדרך. אז מה אנחנו רוצים לראות הפעם? אז הנה התכונה הראשונה. התכונה הראשונה אומרת מינוס A ועוד B שווה מינוס A ועוד מינוס B. כן, כולנו יודעים שזה נכון, אבל מה המשמעות שמסתתרת כאן, ועל זה אנחנו נדבר. כתוב כאן, הנגדי של A ועוד B זה הנגדי של A ועוד הנגדי של B. זו המשמעות של התכונה שכתובה פה. התכונה השנייה שנוכיח, שנראה לא נוכיח, אתם חלק תוכיחו לבד, הנגדי של A כפול B, זה כמו A כפול הנגדי של B, או הנגדי של A כפול B. מה התכונה השלישית? הנגדי של הנגדי שווה את הבקור. הנגדי של הנגדי של A זה A עצמו. הנגדי של A כפול הנגדי של B שווה ל-A כפול B. רגע, אני אגיד את זה במילים אחרות, ותראו איך זה מוכר לנו, מה שנקרא, מימים ימימה. מינוס A כפול מינוס B שווה ל-AB, ובשפה עוד יותר פשוטה, מינוס כפול מינוס שווה פלוס. למה מינוס כפול מינוס שווה פלוס? זה דבר שנורא מטריד אותנו, תמיד חשבנו על זה. אז בחרתי דווקא את זה כן להוכיח. בקרוב נראה את ההוכחה של זה. הנה חמש. שימו לב, כאן יש לי כמו חוק הפילוג, רק מה? במקום פלוס באמצע, יש לי מינוס. זוכרים מה זה A מינוס B? A מינוס B פירושו A ועוד הנגדי של B. אז חוק הפילוג עובד גם כשיש לנו פה מינוס A כפול B מינוס C שווה ל-A כפול B מינוס A כפול C. תגידו לי, אבל אנחנו יודעים את זה. נכון, את הכל אנחנו כבר יודעים, בכל זה השתמשנו. פה אנחנו מנסחים את זה כמשפט. חלק אני אוכיח וחלק האתגר שלכם יהיה להוכיח לבד. שש. A ועוד, סליחה, B ועוד C כפול A שווה ל ba ועוד CA. מה כתוב כאן? הנה, סוף סוף יש לי את חוק הפילוג כש-A מופיע מצד ימין. ההגדרה אומרת בשדה A כפול B ועוד C, כלומר A מופיע מצד שמאל. אנחנו רוצים אותו בצד ימין? צריך לכתוב את זה כחוק ולהוכיח את זה. אז הנה, זה מופיע פה בתכונה 6. בזמנו לא היה לנו את התכונה, אז נאלצנו להשתמש בחוק החילוף. עכשיו אנחנו כותבים את התכונה, אז יותר לא נצטרך להיות מוטרדים אם A מופיע מצד ימין או מצד שמאל. שבע, אם A שונה מ-0, למה? כי יש לי A מינוס 1. זוכרים? הופכי יש רק לאיברים שהם לא אדיש לחיבור. לכן עבור A שונה מ-0, ההופכי של הופכי. זה המקור. הנגדי של הנגדי זה המקור, ההופכי של ההופכי זה המקור, אוקיי? ההופכי של A מינוס 1 זה A. 8. ההופכי של A כפול B שווה להופכי של A כפול ההופכי של B. זה מה שאומר ש-A כפול B במינוס 1 שווה ל-A במינוס 1 כפול B במינוס 1. בשפה המתמטית זה אומר שההופכי של a b הוא ההופכי של A כפול ההופכי של B. כמובן ש-a ו-b שונים מ-0, אחרת מראש אין להם הופכי, וכל מה שכתוב פה לא רלוונטי. בואו נעבור ל-9. אם a ועוד c שווה ל-a ועוד b, אז b שווה c. תחשבו רגע, מה באמת עשיתי פה? מחקתי את a משני הכיוונים. למעשה, משני האגפים מחקנו את a, זה אומר צמצמנו ב-a. נכון. זה מה שנקרא חוק הצמצום בחיבור. מותר לנו לצמצם את A אם הוא נמצא בשני הצדדים, בשני האגפים, אבל כשמדובר בחיבור. ומה עם הכפל, אתם שואלים? טוב, זה יבוא בחוק מספר או בתכונה מספר 10. אם A כפול C שווה ל-A כפול B, וגם A שונה מ-0. בכפל, אם אנחנו רוצים לצמצם, צריך לוודא ש-a הוא לא 0. אנחנו לא יכולים לצמצם ב-0, לכן מותר לנו לצמצם את a בתנאי ש-a הוא לא 0, ואז מקבלים ש-b שווה ל-c. זה נקרא חוק הצמצום בכפל. ההוכחות פה ממש פשוטות, את אלה אני לא אוכיח. אז מה אני כן אוכיח, אתם שואלים? אנחנו נוכיח את 1, את 4 ואת 8. השאר יישאר לכם כתרגיל, ואני מציעה לכם, לשבת ולכתוב את ההוכחות בצורה מסודרת, לוודא שאתם יודעים לעשות את הדברים האלה. אז בואו נתחיל. נוכיח את 1, 4 ו-8 כאמור, והנה 1. הנגדי של A ועוד B שווה לנגדי של A ועוד הנגדי של B. זה המשמעות של מה שכתוב כאן. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להראות שאם אני אחבר את הנגדי של A ועוד הנגדי של B ל-A ועוד B, אני אקבל 0. וזה יגיד, שהנגדי של A ועוד B הוא מה שקיבלנו כאן. אז בואו נעשה את החשבון. A ועוד B מחברים לו את הנגדי של A ועוד הנגדי של B, ובואו נראה לאן זה מוביל. מה אני הייתי רוצה לחבר? טוב, אני רוצה לחבר דברים שאני מכירה. אני יודעת למשל ש-B והנגדי של B זה אפס. אני יודעת ש-a והנגדי של a זה אפס. בשביל שאני אוכל לשים אותם אחד ליד השני ולחבר, אני חייבת להשתמש בחוק החילוף. אז חוק החילוף בחיבור אומר שאני באמת יכולה לשנות את הסדר, ואני יכולה לקחת את הנגדי של a ועוד הנגדי של b ולשנות את הסדר. ואז אני אקבל a ועוד b שכבר היה לי, ועוד הנגדי של b ועוד הנגדי של a. עכשיו נשתמש בחוק הקיבוץ. למה? כי אני רוצה את הסוגריים האלה שנמצאים על A ו-B להעביר ל-B ו B, כי אני יודעת ש-B ו B ביחד ייתנו לי את האדיש לחיבור. לכן אני שם את הסוגריים עליהם, מותר לי בגלל חוק הקיבוץ בחיבור, ואני אקבל באמצעות תכונת הנגדי שמופיעה לי פה בתוך הסוגריים A ועוד 0 ועוד הנגדי של A. רגע, אפס צריך לכתוב? לא, הוא אדיש לחיבור. אפשר להסתדר בלעדיו. בשביל זה אנחנו צריכים את חוק הקיבוץ. איזה זוג אני אבחר לחבר? זה לא משנה. מותר לי לבחור איזה זוג שבא לי. אז אני אחבר שניים מהם, למשל את A עם אפס, ואחריו אנחנו נחבר את הנגדי של A. מה נקבל? לפי תכונת האדיש, כי אפס הוא אדיש, אנחנו מקבלים A ועוד הנגדי של A. A ועוד הנגדי של A, למה שווה? לפי תכונת הנגדי, זה שווה לאפס. אהה, שימו לב מה קרה כאן. לקחתי את A ועוד B, חיברתי משהו שנקרא מינוס A ועוד מינוס B, או נגדי של A ועוד נגדי של B, וקיבלתי אפס. לכן, הנגדי של A ועוד B, זוכרים איך מסמנים אותו? מינוס A ועוד B, הוא בעצם הנגדי של A ועוד הנגדי של B. בואו נכתוב את זה קצת אחרת, מינוס A ועוד B, הוא, כלומר שווה, נגדי של A ועוד לא, נגדי של B. זהו, הוכחנו את מה שרצינו להגיע, להוכיח. למה זה קורה? כי הנגדי הוא יחיד. אני מכירה את הנגדי בתור מינוס, וגיליתי שזה משהו אחר. לכן המינוס חייב להיות המשהו האחר. בואו נראה את 4. נגדי של A כפול נגדי של B שווה ל-AB. או בשפה הפשוטה, מינוס כפול מינוס שווה לפלוס. הנה מינוס, והנה מינוס, ופה קיבלתי פלוס. משהו שאנחנו מכירים, כמו שאמרנו, מימים ימימה. בואו נראה שזה אכן עובד. אז נצא מהאגף שמאל עד שנגיע לאגף ימין. אז הנה אגף שמאל, מינוס A כפול מינוס B שווה. במה מותר להשתמש? בחוקים של שדה ובכל התכונות שהוכחנו עד עכשיו. מסעיף ד' של המשפט אנחנו יודעים שאפשר במקום לכתוב מינוס A, לכתוב מינוס 1 כפול A. ובמקום מינוס b לכתוב מינוס 1 כפול b, זה סעיף ד' מהשיעור הקודם. מינוס 1 כפול איבר זה הנגדי של האיבר. טוב, למה שווה לי לעשות את זה? כי תראו, יש לי כאן מינוס 1, ויש לי גם פה מינוס 1. אני יכולה להשתמש בחוק החילוף. עוד רגע אני אוכל להשתמש בחוק הפילוג. בשביל זה צריך קודם חוק החילוף. מינוס 1, השת... החלפתי בין a למינוס 1. קיבלתי מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול A כפול בי. מה אני אעשה עכשיו עם מינוס 1 כפול מינוס 1? אני אשתמש בסעיף ד' שהוכחנו בקליפ הקודם. מה זה אומר? מינוס 1 כפול איבר זה מינוס האיבר. מינוס האיבר. מי זה האיבר שלי? מינוס 1. אהה, מוכר לכם? נגדי של נגדי זה המקור. זה מופיע לנו ב... סעיף 3. שימו לב, זה בסדר, אנחנו כרגע בסעיף 4. מותר לי להשתמש בסעיף 3. אומנם אני לא הוכחתי אותו, אבל תוכלו להוכיח ולראות שבסעיף 3 לא משתמשים בסעיף 4, ולכן הכל חוקי. אז סעיף 3 במשפט אומר שהנגדי של הנגדי זה המקור, ולכן מינוס מינוס 1 זה 1. 1 כפול AB, לפי תכונות האדיש, ייתן לי את AB. זהו, יצאתי. ממינוס a כפול מינוס b, ואחרי כל העבודה בדרך הגענו ל-a כפול b. זאת אומרת שמינוס כפול מינוס זה אכן פלוס. נעבור עכשיו לסעיף 8 ואחרון. אני יודעת ש-a ו-b שונים מ-0 כדי שיהיה להם הופכי, אז ההופכי של a כפול b, היא ההופכי של a כפול ההופכי של b. איך אנחנו מוכיחים את זה? אנחנו יודעים שיש רק הופכי אחד, ולכן, אם אני אקח את ההופכי של A כפול ההופכי של B, ואני אכפול ב-A כפול B, ואני אקבל אחד, אם בא מזה, שההופכי של A,B הוא דווקא מה שכתוב כאן. אז אנחנו כופלים ומראים שיוצא אחד. בואו נתחיל. A,B, כפול מי שאני טוענת שזה ההופכי שלו, A במינוס 1 כפול B מינוס 1, שווה. בואו נעשה חשבון. דבר ראשון, נשתמש בחוק החילוף. למה? כי אני רוצה ש-b יעמוד ליד b-1, ואז אני אוכל לדעת למה זה שווה. בשביל זה אנחנו צריכים להחליף מקומות בין a-1 ל-b-1. איזה מזל שיש לנו חוק חילוף. אתם רואים? זה נקרא שקט תעשייתי לעבוד. הנה, החלפתי ביניהם וקיבלתי a כפול b, כפול b-1, a-1. ומה נשתמש עכשיו? כמובן, אתם כבר מבינים בחוק הקיבוץ, שיאפשר לי לכפול את שני אלה קודם. הנה, אני כופלת אותם, מה אני מקבלת? לפי תכונות ההופכי, אנחנו נקבל שם אחד. אז יש לי A כפול 1 כפול A מינוס 1. שוב נשתמש בחוק הקיבוץ, נכון. או שנכפול את A עם 1, או שנכפול את 1 עם A מינוס 1. זה לא משנה, חוק הקיבוץ אומר, תבחרי איזה זוג שבא לך. מה בחרנו? A כפול 1, כלומר בחרנו לקבץ את שני אלה. אז A כפול 1 ייתן לי A, ולכן לפי תכונות האדיש זה A כפול A מינוס 1. רגע, אבל A כפול A מינוס 1, לפי תכונות ההופכי, זה 1. שוב, לקחתי איבר, כפלתי במשהו וקיבלתי 1. זה אומר מיחידות ההופכי שהמה שהוא הזה חייב להיות ההופכי של a b. ההופכי של a,b, כלומר a כפול b בחזקת מינוס 1, ככה מסמנים הופכי, כי יש רק אחד כזה. הוא ומי? a מינוס 1 כפול b מינוס 1. בואו נכתוב את זה בשפה מתמטית במקום בעברית, ואנחנו מקבלים ש a,b במינוס 1 שווה a מינוס 1 כפול b מינוס 1. זהו חברים, סיימנו להוכיח את 1, 4 ו-8. אני מזכירה לכם שאת שאר הסעיפים תוכיחו לבד. פה אנחנו מסיימים. תודה רבה לכם. בשיעור הבא אנחנו סוף סוף ניגש לבנות שדות צופיים. זהו.